שהדחפורים עשו. טרקטורים, יש פה הר בגובה 3 מטר של שלג. סגרו את המדרכה. אם הולכי רגל רוצים לעבור, אין להם איך לעבור. כל המדרכות חסומות. לא רק זה, הרכבים האלה רוצים לצאת, הם גם לא יכולים לצאת. כי עובדי העירייה עובדים בלי שכל, בלי חוכמה. הרכב הזה אין לו סיכוי לצאת אם לא יפנו לו את השלג. עם טרקטור, תחפור, משהו כזה. גם הרכב הזה וגם הרכב הזה שממש עטפו אותו עם שלג בשני הצדדים. זיקו את הכביש עם כל הכבוד, במקום לעשות איזה פינה מרכזית, פשוט חסום מכל הכיוונים עם שלג. כך זה נראה הבוקר, יום ראשון. אישה שהחליקה, שנייה אחת, יעזור לה לקום. שנייה גברתי, אני אעזור לך? אוי, קום. שנייה. לאן צריכה להגיע? קופת חולים. איך? קופת חולים. שנייה רגע. קופת חולים? כן, ברחוב שטראוס. אני לא יודע אם הוא פתוח היום. כן, פתוח.